חגורה חגורה מגפיים מגפיים צמיד צמיד מעיל מעיל עגיל עגיל משקפיים משקפיים כפפות כפפות כובע כובע קסדה קסדה שרשרת שרשרת מכנסיים מכנסיים כיס כיס טבעת טבעת צעיף צעיף חולצה חולצה נעליים נעליים נעלי בית נעלי בית נעלי התעמלות נעלי התעמלות גרביים גרביים משקפי שמש משקפי שמש עניבה עניבה שעון יד שעון יד ריצ'ראץ' ריצ'ראץ'